נכנסים לבית כנסת, יש קופנונה, סימן שאומר, ללך מבית הכנסת לבית המדרש. ובזמנו זה היה שני מבנים שונים. היום ברוך השם זה לא ככה, אני חושב שיש איזה יתרון. בזמנו זה היה שני מבנים שונים, היה בית כנסת, היה בית מדרש. היה דיון שלם מה יותר קדוש. בדרך כלל בית כנסת אני עכשיו יותר קדוש, בית מדרש זה מיוחד ללימוד, בית כנסת לתפילה. זה, אבל העקרון אותו עקרון, אומר שולחן ערוך בקופנונה, אחר שיצא מבית הכנסת, ילך לבית המדרש, נקבע עת ללמוד. זה נקרא קביעת עתים, עת לתורה. ויקבע, קיבוע. וצריך שאותו עת יהיה קבוע, שלא יעבירנו, אף אם הוא סבור, להרוויח הרבה. זה נקרא לקבוע עתים לתורה, לא כתוב בלמוד 24 שעות, זה עושים אברכים, זה עושים ישיבות. דובר פה על אדם שסימן קנ"ו, סדר משא ומתן. הלכה, סעיף א', אנחנו רואים שנייה את הסימן הבא. אחר כך ילך להעסקה, לא בתור בסדר, תלך לעבוד, חיוב. בכל תורה שאין עמה מלאכה, סופה בטלה וגוררת עוון, כי העוני יעבירנו על דעת קונו. בכל מקום לא עושה מלאכתו עיקר, אלא הרי בתורתו קבע, וזה וזה יתקיים בידו. וישא ויתן באמונה. כן, השולחן ערוך מפורש מחייב אותנו לצאת לעבודה. הוא לא רואה בזה פסול ולא פגם ולא בדיעבד ולא כלום. השולחן ערוך זה מרן בית יוסף, הוא חי לפני 500 שנה, לא חי בזמן התנאים, וגם אז עבדו. והוא זה שעל אותו רמב"ם שהזכרתי קודם, שאומר שכל אחד חי להתפרנס, נגיע כפיו. והרמב"ם יצא מהלכות תלמוד תורה פרק ג', יצא נגד זה בצורה מאוד חריפה. אנשים שעושים את התורה קרדום לחפור בו, מתפרנסים בתורה לא רק אברכים, גם רבנים, דיינים, מורים, ממש הוא מאוד מאוד חריף נגד, חילול השם, ממש נורא. אותו מרן בית יוסף, כותב שם בקסם משנה, יש לו, כדאי לראות את זה בפנים, יש לו דיון ארוך, אומר, היום, בזמני, כן, של בית יוסף, זה לא קורה, היום אנשים כן מתפרנסים בתורה, בגלל שעת לעשות להשם, הפרו תורת איך, אם אנשים לא יעבדו, אם אנשים לא ילכו לעבוד, אז לא יהיו תלמידי חכמים, לא יהיו מורים, לא יהיו דיינים, לא יהיו מחנכים, לא יהיו רבנים, לכן אנחנו נאלצים להתפרנס מתורה. אותו מרן בית יוסף כותב פה, כל תורה שאין עמה מלאכה, סופה בטלה גוררת עוון. כלומר, זה הפחתה לכתחילה. לכתחילה, תתפרנס, יגיע כפיך. מה שהוא כתב על הרמב״ם, בקסם משנה זה, עת לעשות להשם פרד תורתך. זה אנשים מיוחדים, אנשים מסוימים ש... יש להם את היכולות ואת המסירות וכו', הם נשארים הרבה הרבה שנים בישיבה, והם יוצאים רבנים, דיינים, תלמידי חכמים, אבל זה לא היה לכתחילה. לכתחילה, נאמר הרוב, זה סימן קנ"ו, קנ"ז, אדם מתפרנס, כי כל תורה שנימה מלאכה סופה בטלה, וקובע עתים לתורה. זה הדרך לכולם. הרב, בסופו של דבר גם בן אדם שנמצא בישיבה כמה שנים, הרבה שנים, לא יודע, 10-20 שנה, כמה שזה, בסופו של דבר הוא גם יוצא כביכול לעבוד, הוא יוצא ללמד תורה. אז זה גם עכשיו... לפי הרמב"ם זה לא יקרה לעבוד. לפי הרמב"ם צריך להתפרנס מתורה. ואני לא רוצה להאריך, אבל כשמדובר על כל תורה שאין עמה מלאכה, אז זה כוונה משהו יצרני, משהו מעשי, משהו יותר בחוץ, לא בית המדרש. לא אברך שמקבל מלגה. גם אברך שמקבל מלגה הוא מתפרנס. כן, הוא אומר פה שה... עוני עברנו על דעת קונו, אז אם אברך מקבל מלגה 20,000 שקל בחודש, הוא לא יעני, אבל זה בטלה. לא, אבל אברך כביכול יושב עם עצמו, אבל אני כאילו ככה אני רואה את זה, ברגע שמלמד הוא מעביר את זה לאחרים, אז הוא כאילו יותר... נכון שהוא לא פרזיט, אבל עדיין זה, לפי הרמב"ם זה לא בסדר. לפי הרמב"ם לא מתפרנסים בתורה, והרמב"ם מדבר על גדולי התלמידי חכמים, על התנאים, רבי יוחנן סנדלר, והנפח, וכל החכמים בחז"ל. יש בגמרא בסוכה שאביי והמוראים לא ישבו בסוכה כי הם היו באפר, אפר זה מרעה. במרעה לא ישבו בסוכה, אין זמן. אז גם מספרת על רב עבוד המוראים שהיו בגלל מה שאומר פה שאדם יעשה תורתו העיקר ומלאכתו ארעי, אז הם היו עובדים חלק מהשנה עבודה רצינית, בעיקר בחקלאות זה הולך, בעונה אתה עובד קשה ואחרי אתה יכול לשבת ללמוד תורה. מצוין, זה היתרון של עבודה חקלאית שזה עונתי. אתה יכול חודשים שלמים לשבת, אבל אדם צריך להתפרנס ויגיע כפיו. יש עבוד רבי נתן על המשנה הזאת, שכל תורה שאין עמה מלאכה סופה בטלה. אתם יודעים מה פרקי אבות, כדאי מאוד. בגמרות זה מופיע, בפרקי אבות הרי זה בסוף נזיקין. אחרי הוריות, עבודה זרה, זה בדרך כלל באותו כרך. אז בסוף יש את כל המסכתות הקטנות.
מסכת דרך ארץ, מסכת צמחות וקלה. יש, אז, ויש שם את פרקי אבות. הפרקי אבות יש אבות דרבי נתן, זה ברייתות שמעריכות, יותר, נותן יותר עריכות למשנת, כמו בש"ס. אתה לומד משנה על כותב, אז תנא וכל הברייתות האלה. אז יש שם משפט מדהים. תמיד אומרים, נעשה חידון, נראה מי ימשיך את, את המשפט הזה. כל תורה שאין עמה מלאכה סופה בטלה וגמורת עוון. יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, שהגיעת, לא עונה לשאלה שלך, הגיעת שניהם, משכחת עוון, ומה לעשות? אדם שהוא, רוב האנשים שתשאיר אותם כל היום בבית המדרש, יש, אני אומר, יחידים שיכולים לשבת ללמוד תורה וללמד תורה. רוב האנשים צריכים משהו מייגיע, צריכים סדר יום, צריכים עבודה, צריכים בוס, צריכים הצלחה, לראות כסף, זה הטבע האנושי. אז על כל הביטויים האלה, פרקי אבות שהם חוזרים על עצמם הרבה, אז שואל אבות רבי נתן, אדם שאין לו מלאכה, מה יעשה? היום תשאל את הציבור הדתי, אדם, כמו שאמרתי, הוא מרוויח, יש לו זכה בפיס, יש לו ירושה, בלי עין הרע, יש לו פרנסה מפה ולעד החדשה. שואל רבי, מה לעשות? מה אין עונים לו? צריך לישיבה, נכון? אז אומר אבות רבי נתן, יתקן משהו בסדר. עבודות יזומות. עד שם בישיבה קודם, תלך, תסתובב. זה משהו בגיל צעיר, זה משהו אחר, ואנשים שבנוי לזה, זה משהו אחר. ורוב, רוב הציבור צריך, לא משנה אם הוא רופא או מהנדס או נגר, צריכים לעשות משהו. זה הטבע. זה מה שאומר שולחן ערוך. שכל תורה שאני אומר, חשופה בטלה, התורה בטלה. היא גוררת המון. התורה שמה? התורה שלו? מה שהוא למד? או התורה כמשהו כללי? מה, סופה בטלה, התורה שלו. מה, כל מה ש... כי מה שהוא למד, כי כן, יכול... זה ביטול תורה, ביטול תורה. כי הוא לא מבטא, כי הוא לא מבטא בעצם מה שהוא למד. התורה לא, לא מתקיימת, זה לא תורה חיה, זה לא תורה פועלת, זה תורה בעייתית, זה תורה חלשה, תורה שמשדרת בטלנות, חוסר נורמלי. גם עמל כאילו פיזי לעשות. כן, כן. כן, גם אחד שהוא מהנדס, יושב כל המול המחשב, לא יודע, יש הייטק. שעבוד בגינה, שיעשה משהו, שיתקן איזה ברז מתחתף הבית, זה בריא לברית, גם הבריר שיעשה את זה. רב צבי יהודה קוק זצ"ל, כשהייתי במרכז הרב, המלגות, מכל מיני סיבות, היו מאוד מאוד נמוכות, אז הוא אמר, אני רוצה שהבריחים יעבדו. אני יכול לספר לכם שמות של ראשי ישיבה מהדור שלי, שישתפו חדרי מדרגות ועבדו בגינון. הייתה קבוצת גינון בקריית משה בירושלים, של הבריחים מרכז הרב, שיעור י', שיעור י"ג. הם עבדו, הפסקת תורה, ימי שישי, ראית אותם ככה עם... ככה צריך, עבדו, פשוט סיידו חדרי מדרגות לפני פסח, קרימי את זה בקיצור. אבל תמיד אומרים שהתייחס לעבודה כאל כללה, לא כאל לעשות את זה, זה משהו שהוא הולך להתחילה. בסך של דבר, הקדוש ברוך הוא כילל את האדם במשהו... זה תפך. קודם כל זה מחלוקת רשב"י ורבי ישמעאל במסכת ברכות דף ל"ד. יש פה מאמר לפי אמרת של רב אריאל, בעלה של תורה, מאמר ראשון מדבר על זה. רשב"י אומר את זה. רשב"י הרי, תוספות אפילו שאין, רשב"י אומר, ובהם שמע כתוב ובהם שמע ישמעו, וזה, ואספת דגניך ותירשך ויצריך. זה בחלק החיובי של בהם שמע. החלק השלילי, וחרף השם, אלוהים אתר, ועבדתי מהרה. בתוך הצד החיובי, שאם שמעת ישמעו מצוותי וסבתא דגניך, שואל רשב"י, מה זה בסבתא דגניך? אפשר אדם חורש בשעת חרישה, זרוע בשעת זריעה, קוצר, דש, תורה מתי נעשית? אלא, זכור מלאכתה נעשית בידי אחרית, בידי אחרים לא זכור מלאכתה נעשית בידי עצמם. שואל תוספות, אבל בסבתא דגניך זה אתה, זה בצד החיובי, זה בזכור. זה יתברר שיש זכור ויש עוד יותר זכור. אז אתה מדבר על המצב האידיאלי של האדם הראשון לפני החטא, ובעזרת השם, לעתיד לבוא, שהכותו אומר, ועמדו זרים וראו צונך. אנחנו עוד לא שם. והנחה כרבי ישמעאל, רבי ישמעאל אומר, הנג בהם מדת דרך ארץ, כן, הסבתא דגניך, כן. וגמרא מסיימת וזה ידוע, רבים עשו כרשב"י ולא עלתה בידם, כרבי ישמעאל ועלתה בידם. ויש שם הרשעה מאוד חשוב, דרך אדם סופר מאוד ידוע, שאין שם ביקורת על רשב"י. אבל כרשב"י זה לא הולך. אם אתה רשב"י, אין בעיה. אם אתה מסוגל לחיות 12 שנים במערה, עם להיות שקוע בחול כי אין לך בגדים, ולאכול תהנה ולשתות מים מהמעיין, אין בעיה. אבל אם אתה לא כזה, רבי ישמעאל. זה הכרעה של הגמרא. זה רמב"ם מכולם, ש... זה נכון, לעתיד לבוא, בסדר, אבל אנחנו עוד לא שם.
זה מה שהשולחן ערוך פוסק. השולחן ערוך פוסק את רשב"י של כל תורה. מצד שני, מה שרוצים להדגיש, הנושא של קביעת עיתים לתורה. מה שלצערי קורה, רב מאיר פעם כתב על זה, שבמקום שתורה תהיה באמת באמת נחלת הכלל וכולם לומדים תורה, אם זה נהיה מקצוע. זאת אומרת, אם אתה אברך אתה לומד תורה, אם אתה רב, אם אתה דיין, אתה מורה, אתה לומד תורה, ואם לא, אז אתה מדי פעם שומע שיעור, קורא איזה אלון, אלון דברי תורה. זאת אומרת, זה יצא משהו מגזרי. אתה אומר ליהודי, או אני שואל את עצמו, אני לומד תורה? לא, אני לא אברך. אני בצבא, אני לא הלכתי לישיבה, אני לא לומד תורה. מה זה, תורה זה כמו תפילין, מה אתה? אתה לא מלך תפילין כי אתה לא אברך? מה זה קשור? אז יש מחיר מאוד כבד לזה שהיום התורה נהפכה להיות מקצוע. סקטור, תורני, אנשים שלומדים תורה, שתורתו אמנותם, כי א' בשבילם, זה לפעמים תורה שאין עם המלאכה סופה בתל הגורת אבון, כי הם צריכים את לתקן משהו בשדה, צריכים קצת צבא, קצת עשייה. והיותר חמור שהציבור הכללי קולט שתורה זה לא בשבילה. לא משנה ללמד תורה, אבל זה לא המקצוע שלי. או שתגיד לי, לך תלמד רפואה, מה נראה לך? אני לא הולך להיות רופא. לך תלמד תורה, לא, אני לא רוצה להיות רב. מה זה קשור? תורה, זה כל אחד. אחד מרבה ואחד מרבה. זה הנזק, נזק דו-כיווני. זה שהיום יש מגזר שלם שקורא לעצמו אברכים, כולם אברכים, גם בגיל 40-50, אז א' יצאם זה לפעמים תורה שהיא בטלה, כן עם המלאכה, ועוני וכו'. והצד השני, שאם יש שלא שם, זה לא לומד תורה, כי אני לא אברך. אבל מצד שני, יכול להיות שאם כאילו התורה תהיה לעם, אז אם מצד שיתפסו את זה בתור תחום עניין רגיל, לא יודע, אם עכשיו התחילו לפרסם בכל עיתון דבר תורה או כל מיני מודעות כאלה, אז לא יודע, כמו שאני מתעניין בהיסטוריה, אני מתעניין גם בתורה. לא מתוך, לא להכיר בזה כערך עליון, זאת אומרת, מצד. אין דבר היסטוריה בעיתון, אין דבר רפואה. לא, לא, כל מיני, לא יודע, רעיונות, סיפורים. לא, אני לא אומר משהו זו, לא, אני מסכים. תורה לעם זה דבר אחרון שאני רוצה. עם לתורה. לכתוב כותרת, העם לתורה, לא קבלה לעם. עם לקבלה, אין עם לקבלה, אבל. עם לתורה, התורה מרוממת אותנו, התורה נותנת את המגמה בעולם. האמת היא זה קורה, עד שאנחנו מדברים, זה קורה, שהתורה ברוך השם. פעם תיקון אל שבועות זה היה ככה עסק של מקובלים, היום זה נהיה פיננסים חיוניים. יש שם הרבה קליפות, אבל זה קורה, וכבר לפני אלה שלא רוצים לעשות את זה עם מדיה וזה, כבר עשו את זה ביום חמישי שבוע שעבר, ראיתי פרסומים, תיקון שבועות מוקדם. אנשים לומדים תורה, אבל שוב צריך להדגיש שתורה זה לא מקצוע, תורה זה לא עבודה, תורה זה לא סדר יום. תורה זה קביעת עיתים לתורה, זה מה שאנחנו נשאל כולנו, גם הרבנים, בן דין של מעלה, קבעת עיתים לתורה. לקבוע זה אומר, כמו שאומר, עת שאלה זו, 5 דקות אחרי התפילה, 10 דקות אחרי התפילה, שעה בערב, אני לא יודע, כמו שאומר, חמת הביטוי הזה, שלא יעבירנו אף עם הסבון להרוויח הרבה. אני אפתח את העסק ב-8:30 בבוקר, כי אני לומד תורה. נכון, הגיעו לקוחות, לא אכפת לי, אני עכשיו לומד תורה ו... רב, זה חייב להיות גם זמן שהוא קבוע ביום, נגיד אם בחוד מ-9 עד 10, או שהוא אומר, נגיד, אני לומד שעה ביום, אז אם זה או שזה מ-9 עד 10, או שזה מ-10 עד 11, שאלה אם... בעיקרון זה צריך להיות זמן קבוע, אבל הגמרא בעצמה אומרת שירושלמי אומר שאפשר ללוות בעיקר מהיום ללילה. עוד מעט נראית ללמוד תורה בלילה, אפשר לקחת הלוואה. מניסיון, אם יש זמן קבוע... כן, כל דבר זה ככה, אני חושב. נכון. זה בדיוק נראה, זה בדיוק הבעיה פה ב... נושא של לימוד תורה. טוב, אז כמו שאמרנו, אדם צריך לקבוע עיתים לתורה. השולחן ערוך דיבר על מציאות שהייתה מזמנו, שעברו מבית הכנסת לבית המדרש. צריך לזכור שהשולחן ערוך מדבר עם מי שהתפלל בתיקן בנץ, לא כמו היום, והוא כבר קם לפני ולמד תורה בערך מתיקון חצות, אבל עדיין יש גם כתוב בספרים שיש עניין אחרי התפילה ללמוד משהו. גם יש לי מאוד ממהר, אצלי ביישוב אני מאוד נהנה תמיד לראות את האנשים האלה. שמראים לעבודה, אבל אחרי הורדת תפילין, זה הלכה, המשנה איזה משהו, ויוצאים לדרך, זה גם התחלה טובה של היום. וגם טוב לבחור ישיבה. הרב, זה ששתי הלכות שקוראים, שפחות אצל הספרדים, קוראים לפני, זה בגלל זה כאילו? זה גם, כן, זה גם יכול לחשב. אנחנו לא מחפשים איך... כן, לא, כי יש... לא, יש כאלה... כן, זה יכול לחשב. גם קריאה שמה יכול לחשב. לא, אבל מה שתי הלכות... טוב, יש פה משפט אחד שמצא עוד רגע בביאור הלכה, לגבי לימוד תורה. תסתכלו בצד ימין, זה גם מרן החפץ חיים.
נקבע, והנה עצם הלימוד. אף כשלומד ביחידי, הוא גם כן מקיים מצוות עשה של דמות תורה, וקודם כל, לכתחיל המצווה להדר, כל מה שיכול ללמוד בחבורה. שלדי זה יש כמות שמיים יותר. וכן אמרו חז"ל בכמה מקומות, ברובע מדרת מלך. וכבר אמרו חז"ל שיש נפקא מינה, הקדוש ברוך הוא קובע שכר, לא מכתב אין מילים בספר הזיכרונות. כן, לדבור על יצא מדלג, איש אין ראו, כל שכן שעומדים בעשרה יחד, אז קדמה שכינה ואתיה וכו' וכו'. וכן, אין תורה נקנית בחבורה, עשו כיתות. בקיצור, יש פה הרבה מקורות, לימוד תורה בציבור. המצב הכי אידיאלי זה לימוד קבוצה, שקבוצה לומדת ביחד אף יומי, או קבוצה לומדת רב ימי או משהו, ולפחות בנוכחות של הרבה אנשים. כן, מי שיכול ללמוד פה בחדר, בספרי הלבד, את אותו דבר תעשה בית המדרש. זה כמו, דיבר פה על ברוב המדרת מלך, זה הלכה לצערי לא מספיק ידועה. יש דיון בפוסקים, כשאדם יש לו מספר בית הכנסת שיכול להתפלל בהם, יש את הנושא של אל תיטוש תורת אמך, שיקול, יש שיקול של שכר פסיעות, הבן שלך כותב דווקא ללכת לבית כנסת רחוק, ויש שיקול של ברוב עם. ולפי מה שאני הבנתי מכאן ברמב״ם, השיקול הכי מאחר זה ברוב עם. כלומר, בית כנסת גדול, עדיף בית כנסת קטן, אפילו בית כנסת הקטן יותר נחמד לך, וקצת יותר מתאים לנוסח שלך, ויותר שכר פסיעות, ברוב עם הדרת מלך, זה שיקול מאוד מאוד, מאוד משמעותי. אותו דבר לגבי לימוד תורה, אתה יכול ללמוד פה, יכול ללמוד שם, תמיד בציבור, בפרסיה, ביחד עם אנשים, זה הרבה יותר משמעותי. אבל אם יש שני בתי כנסת, אז איפה שתלך, אז שם יהיה עוד אחד. אתה תתווסף גם למעט, ואז אולי דווקא המעט צריכים את החיזור. ברוב זה סדר גודל, זה לא פחות אחד יותר. זה לא 10-11, זה 200 מול 20. אבל אז הם מפסידים כאילו, אותך כאילו. אז זה לא זו בו, ברוב זה מסה. אם אתה בא עם 100, אם יש לך 100 אנשים, אז אתה צודק, אבל בתור בודד, כסף קטן, סתם פיזית. הוא לא מינן קטן. רציתי לעזר כותב, הלכה למעשה, שאדם רוצה להתפלל בתיקן בשבת, בדרך כלל מנהלי בתיקן מצומצמים, שיתפלל עד אחרי קריאת התורה, אפילו צריך עד אחרי שחרית, אפשר לעשות קידוש, ושילך להצטרף למניין הגדול, לקריאת התורה ולמוסף. ברוב עם הדרת מלך. הרב כותב רציתי לעזר. שיקול מאוד חשוב, גם בלימוד תורה. לכן השכונה אנחנו מדבר, לך לבית המדרש, ולא אומר תלמד. תלך למקום שלומדים. יש גם עניין, אצלנו יש כמה בתי כנסת ביחד, ואחד הוא גדול יותר, ויכול להיות עניין במקביל, אבל לא יודע, בטח לספר יש יותר אנשים. בסדר, לא, בדרך כלל הולך לגדול, כאילו... בסדר, גדול, יש בזה. אלה כן, אתה אומר התפילה שם, לא לרוחים, מדברים שם, מהר מדי, לאט מדי, לא יודע, אבל בעיקרון, אם אתה יכול, עניין גדול תמיד זה... גם לגבי לימוד תורה. טוב, סעיף קטן ב', כמו שאמרנו, ויקבע דיתא בגמרא שמכניסים אדם לדין, כן, היא בקנ"א. שונים אותו קבע את העתים לתורה, וטוב שיקבע את מיד אחר התפילה, משום ילכו מחיל אל חיל. כן, כמו שאמרנו קודם, עדיף שיהיה לו זמן קבוע, כמו שאנחנו דוחים, נגיד עוד משפט בעניין הזה, וגם אם ילך מקודם להשגה, הוא חשין השם יימשך ויבטל פי אותו. ואז יהיה לו אולי תירוץ טוב. רצו לקבוע את הזמן הזה מיד אחר התפילה. בדיוק, כי זה זמן בטוח. שיעורי דף יומי שמצליחים הכי הרבה, מי שמצליח זה שיעורים לפני התפילה. יש בתי כנסת שיש כזה דף יומי מ5:30. אין יום שאין 5:30 בבוקר. בערב יש פעם חתונה, סידורים, ברית יצחק, ילדים, אשתי, לא יודע מה. 5:30 בבוקר זה השעה הכי... כבר אימון יורד, הכי בטוחה. יש אנשים, ברוך השם, באמת, אנשים שזה הסדריות, זה נכון, הולכים לישון ב-10-11, לא מפעלים. שעת הקטנות של הלילה, האנשים האלה, אני ברוך השם זוכה כבר להעביר פעם רביעית דף יומי אצלי ביישוב. ואנשים קרואים, יש לי כמה אנשים שהולכים איתי כבר יותר מ-20 שנה, חבר'ה, פעם רביעית אומרים על השעה, זה לא צחוק, זה מתחיל להיות עוד דף ועוד דף עם סירות נפש ולבוא. חלק בבוקר, חלק בערב, לא משנה, אבל ברוך השם זה מחה גדולה. טוב, לגבי הגדרת של לימוד תורה, ופה אני רוצה להגיד משהו על הזמן. כן, השולחן ערוך סעיף קטן ד' אומר, שלא יעבירן, אומר המשנה ברורה, בעיקר מצוות תלמוד תורה אין לה שיעור. כידוע, אלו דברים שאין להם שיעור. וחיובה הוא כל היום, ופה זה המלכוד, כל זמן שיש לו פנאי. השולחן ערוך, המשנה ברורה מדבר עברית מדויקת,
אתם יודעים שמישהו אומר, אין לי זמן, אין לי זמן ללמוד תנ"ך, זה משפט שהוא לא נכון, עובדתי. כי זמן יש לכולנו. לכולנו יש 24 שעות. מה עשינו אותו? מה שאין לי זה פנאי, פניות. פנאי זה לישון פנוי. אין לי זמן לדבר עם... לא יצא לי לדבר עם מישהו. רציתי לדבר טוב ולא יצא לי. למה לא יצא? כי בסדרה דפויה יצא אותו בסוף. עשית משהו ב-24 שעות. העדפת, בסדר, לאכול, לשתות, לדבר איתו, ללמוד את זה ולא לדבר עם אור. בסדר, זכותך. אז המשפט הוא פנאי. וזה בדיוק ההגדרה וזה בדיוק הבעיה. מצוות תלמוד תורה, מתוך חשיבותה, התורה החליטה, וגידה בו אימה בלילה, לא להגביל אותה בזמן. כי אם נגיד שזה כמו תפילין פעם ביום, כמו בבונה, כלשהו, אז אנשים ידעו 5 דקות, ושאלו המלאך נפשי. אז התורה, המלאך אומר לי ישוע לפני כיבוש יריחו, וגידה בו אימה בלילה. עכשיו ישוע אומר לו, שמכירים את הגמרא, ברכות, מגילה, אנחנו בקרב, בסדר, אבל אני מדבר איתך בלילה, שטחי כינוס, אתה עוד לא יצאת לקרב. בצד הזמן פנוי בסערת הקרב, תלמד תורה. אם יש לך 24 שעות תלמד, אם יש לך 5 דקות תלמד. זה מצווה שאין לה שיעור. עכשיו, מה קורה היום? ברגע שאתה מדבר על פנאי, היום אנשים, ואני נתקל בזה בוקר, צהריים וערב כל הזמן, אנשים אומרים, אין לי פנאי. סדרי עדיפויות, סדרי עדיפויות, נכון, אבל אני עושה דברים, פרנסה, משפחה. צריך לבקר את ההורים, צריך ללכת לבנק, צריך לקנות נעליים, צריך פה, צריך שם, אין לי פנאי. באמת, אני יודע, אנשים רואים לי, אני עכשיו מאוחר, אני ישן פחות מדי, אני אוכל, אני מתגלח בנהיגה, אני אוכל בהליכה, אני... באמת, אנשים אין זמן. אנשים אין פנאי, סליחה. ואז מה קורה מצוות תלמוד תורה? פתאום נהיית חקת ולכאורה בצדק. אני חשבתי על אחד שהוא מחט עזה, שהוא כל הזמן בפעילות. כל הזמן, אין לו רגע פנוי, בקושי ישן, בקושי אוכל. אתם לא רואים את המחטים מגיעים לחדר אוכל כמעט. אין לו זמן, באמת, אין לו פנאי, הוא בקושי מדבר עם אשתו. מה עושה עם מצוות תלמוד תורה? ממש בעיה. אין לו, כל הזמן בלחץ, באחריות, בתפקידים ו... טוב, מחט זה עושה גם מצווה, יש פה אולי... כן, אבל בפועל הוא מחט הרבה שנים, אז הוא לא לומד תורה. הגיע הבית על השבתות, אני לומד משהו ו... זה ממש בעיה. הרבה פעם שמעתי שבכאילו, שבמצב כזה באים לאדם, כאילו, שלצא נועדה השבת, זאת אומרת, יום חול בסדר, כי בכל נותנים לו את האופציה, ושבת שהוא כאילו פנוי ממלאכה, אז... זה הרמב"ם כותב על שמי שכל השבוע עובד, ששבת יותר נלמד, ומי שכל השבוע לומד, שבת יותר נלמד. אבל עדיין יש הגית בו אימה בלילה, נראה את זה, את הסימן ב... יש מצווה ללמוד משהו בהם, משהו בלילה. אז פה אני חושב שהמצב קצת השתנה. אם פעם המשנה ברורה אומר שיש פנאי, פנוי, תלמד, מה קורה לאדם שאין לו פנאי? אתה צריך לייצר פנאי. כמו שהדוגמה שידעתי, אתה צריך לדבר עם מישהו, אין לך פנאי, תמצא. תאכל פחות, תשן פחות, תוותר על משהו אחר, אתה מתן לזה. היום צריך לקבוע בצורה מלאכותית. אם אדם אומר, כשאין לי זמן, כשאין לי פנאי, אני אלמד, הוא מתפלל בתיק נניח, הוא צריך ישר לצאת לעבודה כי הם יש פקקים. או גם ככה בקושי מגיע בזמן לעבודה, וכל היום עסוק, חוזר, אוכל, אישה, בנק, הורים, פה, שם, 12 בלילה. אבל באמת, הוא יכול לעבוד לך דקה, דקה, לא שימו לטלוויזיה מבזבז את הזמן. אין לו זמן פנוי, אין לו. אז מה, לכאורה פתור מלימוד תורה, לכאורה פתור, כמו אותו מחט. אלא מה, אם לא בריתו יום ולילה, אתה חייב ללמוד, אז היום ההלכה השתנתה, ואם אתה אומר, תייצר זמן, אל תחכה שיהיה לך פנאי. לכן הפתרון של השולחן ערוך הוא מצוין, על הבוקר. אתה תעשה את השתי הלכות האלה או את המשהו, אל תוותר על זה, כי לא יהיה לך את הפנאי בהמשך היום. וזה קורה, זה לא... זה לא קורה למח"טים, זה גם קורה לסטודנטים, אנשים שעובדים, שבאמת החיים היום שואבים כל כך כוח חסק, שלא מוצאים את הפנאי, ולכן צריך לקבוע בצורה, הייתי אומר בצורה כמעט מלאכותית. עוד משפט אחד, אולי תראו את זה בעצמכם. בסעיף קטן ד' הוא מביא ירושלמי, שזה ההיפוך של העניין הזה. אדם שיש לו פנאי, הוא לומד תורה שעתיים ביום, אבל יש לו זמן יותר משעתיים, זאת אומרת הוא פנוי. אז פה אומר הירושלמי, זו שורה אחת לפני הרחבות, עושה תורתו עיתים, רוצה לומר שאינו לומד אלא ביתות מיוחדות, אף שיש לו פנאי ללמוד יותר, הרי זה מפר ברית. כן, שלא המצב ההפוך, שאדם מסודר, קובע את עניין לתורה, ולא מעניין אותו כלום. הוא אומר, כבר למדתי, כבר הנחתי תפילין היום, מה אתה רוצה? למה שאני אניח אותם? לא.
ואגיד דבר ימה ולילה. הנושא של קביעת עיתים זה נועד לעשות סדר, לקבע, אבל ברור שאם יש לך זמן מעבר, אתה לא עומד. דיברנו פה על ברכת התורה, אתם זוכרים, שמה שעבר, שכיוון שדעתו לחזור ללמוד, אז מכין פעם אחת בבוקר עד תקין של שבועות, כי זה כל הזמן בא בתודעה שלך. גם אם למדת, יופי, כל הכבוד, למדת דף יומי, למדת הרבה, יש לך עוד 5 דקות פנויות, בין לבין, תלמד. לא להגיד איזו, אני עשיתי את שלי. טוב, יש פה עוד דברים, אני מציע לכם ללמוד את הסעיף הזה, את הסימן הזה בפנים. יש פה גם מאמר שהרב אריאל, אמרתי בספר של בועלה של תורה חלק א', הוא מצטט פה הרבה את שולחן ערוך הרב בעל התניא. מה שהספקתי לדבר, העניין הזה שאמרנו קודם, שבהתחלה אנחנו מבחינת רשב"י, בתחילת דרכנו בתיכון וזה, אנחנו לומדים ולא מתפרנסים. ישיבה, אברכים בשלב הראשון, אבל בשלב כזה או אחר, כמו שאמרנו, זה גם בעל התניא כותב, רוב האנשים יצאו לעבוד לקבוע עיתים לתורה, ויחידים המשיכו בבתי המדרש. יש סימן מקביל, וזה לא במקרה, עובדה שזה סימן, בסוף חלק ב' של המשנה ברורה, זה סימן ר' ל"ח. ופה למדנו מצוות תלמוד תורה, לקבוע עיתים וכו', אבל יש חזרה. סימן ר' ל"ח, צריך להיזהר בלימוד הלילה יותר מבשל יום, ומבטלו עונשו מרובה. ואז הוא מוסיף, אם יש לו חוק קבוע ללמוד כך וכך ליום, והיה טרוד בהם ולא ישלימו, ישלימנו בלילה מיד. שוב מיד, שלא יחכה. כן, פה אנחנו נכנסים להגיד את הבו יומם בלילה, גם הרמב"ם כותב שאדם צריך ללמוד תורה ביום ובלילה, לפני שאתם הולכים לצורה בשום בית, אני תמיד מזכיר לכם את זה, ללמדו תורה ביום ובלילה. דקה ביום, דקה בלילה, אבל לא 2 דקות ביום. יש עניין ללמוד תורה ביום ובלילה. אם אתה מרשה עצמך ללמוד 2 דקות ביום, 2 הלכות, הלכה אחת ביום, הלכה אחת בלילה. 2 משניות, תחלק אותן. שלא יהיה רק ביום או רק בלילה. ודווקא לילה, אומר השכנוך, זה טוב בשביל יום. כלומר, אם אדם עקרונית יכול ללמוד דף יומי לפני תפילת שחרית או אחרי תפילת ערבית, הוא מתלבט מה לעשות, אז השכנוך אומר לו, תלמד תורה בלילה. זה יותר חשוב. אמר, לא יכול. לא עדיף שיעשה עמוד ביום ועמוד בלילה? אז בכל מקרה יש לי דף ביום? אבל אם יש 3 ללמוד ויכול לשחק עם זה, נאמר 13 שעה פה, 15 שעה, אז תיתן ללילה 13 שעה ורבע שעה ליום. פה משנה ברורה, אני רוצה להאריך, מביא את הגמרא, יש איזה גם הערה בנתיב התורה, לא עברי לילה, אלא לגרסה. וכיוון דלקח דברי הלילה, על כן צריך להיזהר ביתר. הרן מסביר שבלילה העולם מושבת, שמה הקדוש ברוך הוא אמר הלילה? היום כשרוצים לגדל פרחים או תרנגולים שיתחילו ביצים, אז אין לילה. משאירים להם אור, משגעים אותם, כל הזמן עובדים. תרנגולים מייצרים מפעל, משמרות. אז למה לנו לא לעשות את זה? מה זה כל הלילה? מי צריך את זה? בזבוז זמן טוטלי, אנחנו שעות, היום עוד יש תאורה, אבל בזמנו זה לא נורמלי. אני חושב ברגע שהחושך יורד, לא עושים כלום. אז הפתרון הוא לימוד תורה. תאורה וזה קצת קשה, לא רנהר, אבל לא עברי לילה אלא לגרסה, כלומר, הקדוש ברוך הוא ברא לילה, אחד הייעודים המשמעותיים של הלילה זה לימוד תורה. אז חייבים לנצל את זה. מרן גם אומר שבלילה יש את הרוגע והצד החומרי יותר, זה גם קורה בפועל, הצד החומרי ככה יותר נרגע, רדום, ואז הצד הרוחני יכול יותר לבוא לידי ביטוי אצל המרן, זה לא תמיד הולך ביחד. ולכן מאוד מאוד חשוב ללמוד תורה בלילה, וכמו שאומר בסעיף ב', לא הפוך, לא אם לא למדת תורה בלילה תשלים ביום, זה גם היום הבא, אלא הפוך, אם לא למדת תורה ביום, אתה יכול ללוות ביום ולהשלים בלילה. כמובן, מי שלא מצליח כי הוא עייף בבוקר יותר צלול ויש לו יותר פנאי, בסדר, שזה לא יהיה שכרו, יצא והפסדו. אבל כמו לכללי, בטח לבחורי ישיבות צריך להשקיע בלילה. אחת הסיבות שאנחנו חוגגים מט"ו באב, כתוב שאחד הסברים במשנה שם, לא האמין תומי לישראל כט"ו באב יום הכיפורים, אז יש 5-6 דברים שיש בט"ו באב. אחד מהם זה שאחרי הלילה, אחרי הקיץ, שהלילות קצרים ואין הרבה זמן ללמוד תורה בלילה, מט"ו באב הלילה מתחיל להתארך, ואז אפשר יותר ללמוד תורה, ככה הגמרא אומרת, מאן דלא יסיף, יסיף. אז גם זה, לשים דגש לעניין הזה שהלילה, אומר בטח בישיבה, צריך להיות זמן יותר מושקע.